שלום וברכה לכולם. אנחנו עוברים בתקופה האחרונה טלטלה מאוד גדולה בעם ישראל, והרבה שואלים מה אלוקים רוצה, איפה אלוקים, מה הולך פה. אז אני מביא את הדעה שלי, איך שנראה לי הדברים. יש פסוק בחומש דברים, פרק י"א, פסוק י"ב. שמה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו להגיד לעם ישראל, מה הולך להיות בארץ ישראל. אז הוא כתוב ככה, פסוק אומר ככה, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד. עיני השם אלוקיך מראשית השנה ועד אחרית השנה. פסוק אומר ככה, נכנסים לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא דורש, מסתכל, מעיין מה קורה בארץ ישראל ליהודים, לעם ישראל שגרים שם. האם איזה גזרות לעשות, גזרות טובות או לא כל כך, צריכים מים, מה קורה שם? הרש"י מסביר ככה, הרש"י שואל, הקדוש ברוך הוא דורש רק את ארץ ישראל? בכל העולם הקדוש ברוך הוא לא דורש, לא מעניין אותו מה קורה? אלא הרש"י כותב ככה, על ידי אותו דרישה שדורשה, דורש כל הארצות עמה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מתייחס לארץ ישראל כדבר עיקרי, וכל העולם זה השלכות. מה זה מחייב אותנו? אם הקדוש ברוך הוא דורש את מה שקורה בארץ ישראל, אז זה מחייב אותנו לעשות תפילות, מעשים טובים, כל אחד לפי ראות עיניו. רציתי להביא הוכחה. לפני 250 שנה חי צדיק אדמו"ר הזקן, בעל התנא בשולחן ערוך, מייסד תנועת חסידות חב"ד. אני רוצה להביא הוכחה שגם הוא ראה את הדברים, שמה שקורה בארץ ישראל זה משפיע על כל העולם כולו. כמובן שזה מחייב אותנו להיות אור לגויים ולהתנהג כל אחד כפי ראות עיניו, אני לא נותן פה מוסר לאף אחד. אדמו"ר הזקן, קודם נספר מי הוא היה. הוא חי ברוסיה, והוא עשה מגבית, אסף כספים בכל רוסיה, לעשירי רוסיה, לעניי ארץ ישראל, הוא שלח כסף לארץ ישראל. וככה היישוב היהודי בארץ ישראל יכל להתקיים. והייתה הלשנה, היה התנגדות לדרך של אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן, בעל התניא, הוא הפיץ את תורת החסידות, שתורת החסידות חב"ד הייתה מבוססת על אהבת ישראל, עבודת השם מתוך שמחה, והיה התנגדות של אנשים שחשבו שלא זו הדרך. היה מחלוקת בין האור לחושך. אז אותו אחד, הוא הלשין לשלטונות רוסיה, שאדמו"ר הזקן, את הכסף שהוא אוסף מגבית לעניי ארץ ישראל, זה לא באמת לעניי ארץ ישראל, אלא זה הולך לממשלה שאז שלטה בארץ ישראל, הטורקים, והטורקים עם הרוסים היה מלחמה, והם השתכנעו שהוא שולח כסף לטורקים, ואויב שלהם קנה כסף, עם הכסף הזה יקנה תחמושת ויהיה מלחמות. אז הוא נקרא מורד במלכות. ועל שנה השקרית הזאת, הרוסים מימינו, הכניסו אותו לבית הסוהר. ובי"ט כסלו, שזה בעזרת השם השבת, התאריך העברי י"ט כסלו, אז הוא יצא מבית הסוהר, ואז כולם הבינו וחגגו שהאור ניצח את החושך ואת הלשנות. ומה מיוחד פה? אדמו"ר הזקן כותב לחבר שלו, רב לוי יצחק מברדיצ'וב, למה ניצלתי? בזכות מה גם אני אוכל להמשיך להצליח להפיץ את תורת החסידות? בזכות ארץ ישראל והעדרים בארץ ישראל. זאת אומרת שהוא ראה שהדרישה שהקדוש ברוך הוא דורש את ארץ ישראל, על ידי ככה הוא דורש את כל העולם. זאת אומרת, הזכות של אדמו"ר הזקן, של כל ההצלחה, של הפצת המעיינות ברוסיה, בכל העולם כולו, זה הכל מתחיל מארץ ישראל. בעזרת השם שנצליח ושנהיה, ששבת הזאת הקרובה, שיהיה לנו שמחה, לידי שאנחנו יודעים שזה יום שאדמו"ר הזקן ניצח, וגם מתקרבים לחנוכה, נהיה נרות לעיר,
ובעזרת השם ביחד ננצח, שיהיה לנו כל ההצלחות, רק טוב, בשורות טובות.